נכנסנו למרחב המוגן, הייתה אזעקה, סגרנו את הדלתות ואת החלונות, וכעת אנחנו מוגנים. מה הבעיה? אין אוויר לנשימה. לשם כך, מעליי תיבת נוח סמויה, מערכת עברור וסינון אוויר. המערכת הזאת נועדה להכניס לנו אוויר לשהייה ממושכת במרחב המוגן. בסרט אסביר לכם על היתרונות של המערכת. כמו שאתם רואים כבר, כל הקירות האלה פנויים, וגם במצב קיצוני של הפסקת חשמל, שזה מצב הגיוני וריאלי וצפוי, נצטרך להפעיל את המערכת ללא חשמל, ההפעלה תהיה באמצעות הפעלה ידנית. במערכות האלה של תיבת נוח סמויה, ההפעלה ידנית גם היא סמויה בגוף המערכת. נסביר הכל על מנת שנוכל לדעת איך להפעיל אותן במצב חירום. כעת אנחנו מפעילים את המערכת, פותחים את דלתות השירות וההפעלה, בזהירות, צריך לעשות את הפעולה הזאת באחריות ובצורה ברורה מאוד. אני אדגים את כל הפעולה. כעת המערכת עובדת, מכניסה לנו אוויר לנשימה ואנחנו יכולים לשהות במרחב המוגן ללא מגבלת זמן. נקודה חשובה, בכל מרחב מוגן יש מערכת או מספר מערכות ועלינו להפעיל את כולן. כעת הפעלנו מערכת 100, בהמשך נפעיל מערכת ל-50, שתיהן נמצאות בתוך המרחב המוגן הזה ומגינות על כל השוהים בו. כעת יש לנו מצב של הפסקת חשמל, נתרגל הפעלה של המערכת באמצעות ההפעלה ידנית. אזכיר לכם, זה מנגנון הפעלה ידנית סמוי, עלינו לשלוף אותו מתוך המערכת, לחבר אותו אל התושבות שבקיר, ואז פשוט באמצעות מנואלה נפעיל את המערכת ונזרים אוויר למרחב המוגן. אדגים. הרכבנו את ההפעלות הידניות בשני הכיוונים, בשתי המערכות, וכעת עלינו להפעיל את המערכות. בואו ילדים. במשיכה הזאת חיברתי את המסנן. קיביתי את המערכת כדי שתוכלו לשמוע אותי, אבל כעת מצב העבודה של המערכת הוא הכנסת אוויר מסונן אבח. כלומר, המעבר למצב סינון הוא אך ורק במשיכת הידית, תוך כדי עבודת המערכת, וכעת אנחנו מוגנים בלי מגבלה של זמן. טוב, אנחנו במרחב המוגן, הייתה אזעקה, דלת סגורה, החלונות אטומים, ולמעשה, כרגע אין לנו אוויר לנשימה. אנחנו נפעיל את מערכת תיבת נוח סמויה, שבדיוק לשם כך היא נועדה. מערכת חדשנית, משתלבת בתקרה, תראו, כל הקיר פנוי, ניתן לנצל את השטח בשגרה, ובחירום עלינו להפעיל את המערכת. חשוב מאוד לדעת, במרחב מוגן שיש בו כמה מערכות, כמו המרחב המוגן הזה, בצד השני יש מערכת נוספת, תיבת נוח סמויה גדולה יותר ל-100 איש, עלינו להפעיל את שתי המערכות בו זמנית, וכך נקבל אוויר לנשימה ונאפשר שהייה ממושכת כאן ל-150 איש.